איוטסינאפה. אנחנו נושכים את הצל, ובתוך הצל מופיעים המתים, כמו אורות ופירות, כמו כוסות דם, כמו אבני התהום, כמו ענפים ועלים של קרביים מתוקים. למתים יש ידיים ספוגות בסבל, ומחוות כפופות בתכריכי הרוח. המתים נושאים איתם כאב שאינו יודע שובע. זוהי ארץ קברי האחים, גבירותיי ורבותיי. זוהי ארץ היללות. זוהי ארץ הילדים בלהבות. זוהי ארץ הקדושות המעונות. זוהי הארץ שאתמול בקושי הייתה קיימת, ועכשיו איננו יודעים היכן היא נמצאת. אנו אבודים בינות לנשימות של גופרית מקוללת, ושריפות קורות לב. איננו פקוחות, ואיננו מלאות בבדולח מחודד. אנו מנסים לתת את ידינו החיות למתים ולנעלמים, אבל הם נודדים למרחב ונוטשים אותנו, במחווה של מרחק אינסופי. הלחם נשרף, הפנים נשרפות, מקולפות, מן החיים, ואין יותר ידיים, וגם אין פרצופים, וגם אין מדינה. יש רק רטט, עמוס בדמעות, זעקה ארוכה, במקום בו אנחנו, החיים והמתים, הוחלפנו. על מי שיקרא מכתב זה לדעת שהוא נזרק אל תוך ים העשן של הערים כמו סימן לנפש השבורה. על מי שקורא מכתב זה לדעת גם כי למרות הכל המתים לא עזבו וגם לא הצליחו לגרום להם להיעלם. כי קסם המתים נמצא בשחר ובכף, בכף הרגל ובשדות התירס, בציורים ובנהר. הבה נעניק לקסם את הכסף המחושל של הרוח. הבה ניתן למתים, למתינו הצעירים, את לחם הרקיע, את חיטת המים, את תפארת העצבות כולה, את לובן גזר דיננו, את הום הנשייה של העולם, והזיכרון המנופץ של כל אלה החיים. עכשיו מוטב להיות בשקט, אחיי ואחיותיי, ולפתוח ידיים וראש, בכדי לאסוף מן האדמה המקוללת את הלבבות הקרועים של כל אלה שישנם וכל אלה שהיו.